שלום, אני אמילי, מקבוצת טים סיקמור 5614. המטרה של הקבוצה שלנו היא להעביר לכמה שיותר אנשים את הידע הטכנולוגי שלנו, ולכן החלטנו לצלם, להקליט ולערוך שיעורי סרטוט דיגיטליים לקהל הרחב, שיועברו על ידי צוות הסרטוט של הקבוצה. הסרטוט שנלמד בסדרת השיעורים הוא בתוכנת SolidWorks, והסרטונים יכללו את הכרת התוכנה, הסברים והדגמות. חילקנו את כל החומר ל6 שיעורים, כך שבכל שיעור נעבוד על חלק אחר בתוכנה. וגם, כל שיעור ייפתח עם תזכורת לשיעור הקודם, כדי לרענן את הזיכרון. חשוב להדגיש שהשיעורים מקוונים לתלמידים שמעוניינים ללמוד לשרטט בתוכנת SolidWorks. את כל השיעורים תוכלו למצוא בערוץ היוטיוב של הקבוצה שלנו, טים סיקמור 5614. אז יאללה, למה אנחנו מחכים? בואו נתחיל. אוקיי, אז התוכנה מורכבת מ3 חלקים. פארט, סרטוט של חלק יחיד, אסמבלי, הרכבה של כמה חלקים, ודרוינג, שזה עיצוב דף שמסביר ליצרן איך לייצר את החלק. דבר ראשון, פותחים פארט. תוכלו לראות שבאמצע יש נקודה כתובה, שהיא נקודת מרכז הצירים, שנקראת גם אוריג'ין, והיא נקודת החיבור בין צירי X, Y ו-Z. נקודה זו היא הנקודה הקבועה היחידה בתוכנה, כלומר שאפשר לקבע אליה קווים וחלקים. צריך להתחיל את הסרטוט מהנקודה הזאת, כדי שהסרטוט יתקבע. למעלה תוכלו לראות לשוניות, שכל אחת מתקשרת לחלק אחר בסרטוט. כדי לשרטט חלק, חובה להתחיל לשרטט צורה בדו-ממד, ולשם כך נשתמש בלשונית הסקץ'. ולאחר מכן ניתן לצורה נפח על מנת שהיא תהפוך לתלת ממד, וזה עושים באמצעות הלשונית של הפיצ'רס. יש לשוניות נוספות שמשמשות לדברים כמו כיפופים, מידות, חישובים ועוד. כפי שאתם רואים, יש בצד שמאל של המסך את מנהל הפיצ'רים, שרשום בו את כל המידע על הסרטוט הנוכחי, כמו נקודת מרכז שרואים אותה כשלוחצים על הכפתור של האוריג'ין, הגדרת חומר של חלק, ובמילים אחרות, שליטה על כל החלק. אלו הפלנס שמהם מתחילים את הסרטוט. יש 3 פלנס, טופ פליין, רייט פליין ופרונט פליין. בעזרת לחיצה על גלגלת העכבר תוכלו להזיז את המבט ולראות אותו מאיזה צד שתרצו, וכדי ליישר את נקודת המבט נלחץ על קונטרול 8 במקלדת. דרך נוספת לשלוט בנקודת מבט שאנחנו מסתכלים על החלק הוא באמצעות הכפתור המסומן של הקובייה, שתוכלו לבחור את נקודת המבט שאנחנו רוצים ותוכלו להשתמש בגלגלת העכבר בשביל להגיע לנקודת המבט הרצויה. כפי שאמרנו קודם, על מנת לשרטט חלק נצטרך לשרטט קודם כל צורה בדו-ממד. אז בואו נתחיל. בואו נלחץ על הלשונית של הסקץ', ואז על הכפתור השמאלי ביותר שנקרא גם כן סקץ'. עכשיו תוכלו לראות את 3 הפלנים ממקודם. עכשיו נצטרך להחליט על איזה פלן לשרטט את הצורה הדו-ממדית. בואו נבחר לדוגמה לשרטט בטופ פליין, שזה הסתכלות על הצורה ממבט על. עכשיו שבחרנו את הפליין נוכל להתחיל לשרטט. הסרטוט בדו-ממד נעשה על ידי צורות. תוכלו לראות שיש מגוון צורות להשתמש בהן. יש עיגול, מלבן, משושה, קווים, קשתות ועוד. לכל אחת מהצורות האלה יש אפשרויות שונות לשרטוט. לדוגמה, בעיגול שלוחצים על החץ לידו יש אפשרות להתחיל אותו מכמה נקודות. בקווים אפשר לבחור להתחיל אותו מההתחלה של הקו, או להתחיל אותו מהאמצע, או לשרטט קו מקווקו לסימון. במשושה ניתן לבחור את מספר הצלעות ולהפוך אותו למשולש, מתומן, מחומש ועוד. לדוגמה, אם נרצה לשרטט מלבן, נלחץ על הכפתור של המלבן מצד ימין, איפה שהחץ, ואז נבחר באפשרות של המלבן שאנו רוצים. אפשר להתחיל אותו מהפינה ואפשר להתחיל אותו מהאמצע. אנחנו נבחר להתחיל אותו מהאמצע. כרגע תוכלו לראות שהקווים של המלבן הם כחולים, וזה אומר שהצורה לא קבועה. בסרטוט אתם תמיד תרצו שהקווים שלכם יהיו קבועים, כלומר שחורים ולא כחולים. כדי לקבוע את המידות של הצורה, תהיו בלשונית של סקץ', ולאחר מכן תלחצו על הכפתור של Smart Dimension, ואז תלחצו על הצלע שאתם רוצים לתת למידה, ותלחצו שוב, כדי לשנות את המידה בהתאם לצורך. כמו שאתם רואים, כרגע 2 קווים נהפכו לשחורים,
וזה בגלל שבמלבן הצלעות הנגדיות שוות. את הצלעות הכחולות אפשר להזיז, וזה מצב שאנחנו לא רוצים. אז כדי לקבע אותם, ניתן מידה לצלע המונחת לה. רואים? כל הקווים נהיו שחורים, וזה מה שרצינו. אם נרצה לסרטט עיגול, נבחר מהצורות את העיגול שמתחיל מהאמצע, ונלחץ על נקודת האוריג'ין ונפתח עיגול. חשוב לציין שבמלבן נותנים מידה לאורך הקווים, ובעיגול נותנים מידה לקוטר המעגל. דרך נוספת לקבע צורות היא בעזרת relations, שזה אומר יחסים בעברית. הכוונה היא ליחסים בין קווים, בין נקודות, בין קו לעיגול, בין שני עיגולים ובין שתי צורות. בשביל להגיע ל-relations ולבחור לדוגמה שתי צלעות, נלחץ לחיצה ממושכת על מקש הקונטרול ונסמן את שתי הצלעות, כך שתראו שהן מסומנות בתכלת. לאחר מכן ייפתח לכם חלונית בצד שמאל במקום ה-Feature Manager, ותוכלו לראות שיש כמה אופציות להשתמש ב-relations. אז בואו נעבור עליהם. עכשיו נדבר על relations בין קווים. הוריזונטל, והמשמעות שלו להפוך את הקווים לאופקיים, כלומר שבתוכנה הם יהיו מקבילים לציר ה-X. ורטיקל, והמשמעות שלו היא להפוך את הקווים לאנכיים, כלומר שבתוכנה הם יהיו מקבילים לציר ה-Y. קולינייר, והמטרה שלו להפוך שני קווים לקו אחד, או להפוך קו אחד להמשך של הקו השני. פרפנדיקולר, שמטרתו להפוך שתי קווים למונחים. פרלל, כלומר להפוך שני קווים למקבילים. equal, ומטרתו להפוך שני קווים לשווים באורכם. והאחרון זה פיקס, ומטרתו לקבע קו במרחב, אבל הוא לא מומלץ לשימוש. עכשיו נדבר על relations בין נקודות. merge, ומטרתו למזג בין שתי נקודות. עכשיו נדבר על relations בין קשתות. קורדיאל, ומטרתו להפוך שתי קשתות לקשת אחת. טנג'נט, ומטרתו להפוך שתי קשתות למשיקות. קונסנטריק, ומטרתו ליצור לשני הקשתות מרכז משותף. equal, ומטרתו לעשות את הקשתות באותו רדיוס. equal curve length, ומטרתו הוא אורך עקומה שווה. עכשיו נדבר על relations בין קו וקשת. טנג'נט, ומטרתו להפוך את הקו למשיק לקשת. equal curve length, ומטרתו הוא אורך עקומה שווה. עכשיו נדבר על relations בין קו ונקודה. midpoint, ומטרתו למקם את הנקודה באמצע הקו. קונסידנט, ומטרתו לחבר בין הקו והנקודה בלי קשר למיקום הנקודה והקו. כפי שאמרנו קודם, כדי ליצור חלק בתלת ממד, צריך להפוך את החלק הדו-ממד לתלת ממד, על ידי כך שניתן לו נפח. לוחצים על לשונית ה-Features, ואז על הכפתור הכי שמאלי, שהוא ה-Extrude Boss, ולאחר מכן ייפתח לנו לשונית בצד שמאל, ונוכל לשנות בה את העובי שאנחנו רוצים לתת לצורה. על ידי לחיצה על החצים שעד הכפתור בליינד, נוכל להפוך את הכיוון של הנפח שאנחנו נותנים לו. כדי לתת שתי כיוונים לנפח הצורה, נלחץ על ה-V ליד ה-Direction Tool, ואז נבחר עובי לצד השני, ונקבל נפח בשתי הכיוונים. מתחת לבחירת העובי יש את הדראפט, שהוא יוצר את האקסטרוד בזווית, ויש לבחור מעלות של הזווית לאחר שלוחצים עליו. במקום לתת נפח שווה לשתי הצדדים, אפשר לבחור במקום הבליינד ב-Meet Plane, ואז כשניתן נפח מסוים, זה ייתן אותו בשתי הצדדים באופן סימטרי. לאחר מכן נלחץ על ה-V ונקבל את הצורה בתלת ממד. אם יש לנו על המסך שני צורות ונרצה לתת נפח רק לאחת מהן, נלחץ על הכפתור של האקסטרוד, ואז למטה, ב-Selected Contours, נלחץ על הצורה הספציפית שאנחנו רוצים לתת לה נפח. כאשר
אנחנו נרצה לעשות חורים על הצורה התלת-ממדית שלנו, נוכל לעשות זאת בעזרת שתי דרכים. הדרך הראשונה היא להיכנס לסקץ' של האקסטרוד בוס ולעשות את החור בתוך הסקץ'. ולאחר מכן, שיוצאים מהסקץ' על ידי לחיצה על החץ התכלת בצד ימין למעלה, נוכל לראות שזה עושה חור כפי שרצינו. הדרך השנייה, שנרצה לעשות חורים, היא ללחוץ על הלשונית של הפיצ'רס, ואז על הכפתור של האקסטרוד קאט. ולאחר מכן, זה יבקש לבחור פאה שעליה נסרטט את החורים. עכשיו, נוכל לבחור צורה של החור שנסרטט ונקבע אותה. לדוגמה, בואו נבחר בצורה עיגול ונסרטט אותה על הפאה העליונה של המלבן. לאחר שנסרטט עיגול באמצע המלבן, העיגול יהיה כחול, כלומר לא מקובע, כי לא נתנו לו עדיין מידות. חשוב להקפיד בשרטוט החורים, בעיקר על קיבוע החורים, והפיכתם מצורה כחולה לשחורה. דבר ראשון שחשוב להקפיד הוא לתת מידה לקוטר העיגול. ואתם יכולים לצאת מהסקץ' באמצעות לחיצה על החץ התכלת בצד ימין למעלה. לאחר מכן ייפתח לכם חלונית שתשאל אתכם מה העומק שהחור צריך להגיע, ואתם רושמים את המידה של העומק של החור. אם אתם רוצים לשנות את הכיוון של החור, אתם לוחצים על החצים שליד הכפתור בליינד ואז משנים את הכיוון. במידה ואתם רוצים לעשות את החור לאורך כל הצורה, אתם משנים את האופציה של הבליינד ל-View All. במידה ואתם רוצים לעשות את החור לעומק עד לפאה הבאה, נשנה את האופציה ל-Up to Next. לאחר מכן, שהגעתם לעומק הרצוי של החור, תלחצו על ה-V והתקבל הצורה והחור שרציתם. תודה רבה שצפיתם בסרטון הראשון שלנו, ניפגש בשיעור השני הבא. וואו, זה היה שיעור מעניין. אם אתם רוצים לראות את הסרטון הבא, לחצו כאן. אם אתם רוצים להירשם לערוץ, לחצו כאן. תודה שצפיתם.